מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים קונטיניו להמשיך לחלק דואר לאנשים, לכל הסביבה פה, לכל החבר'ה פה. צריך לחלק דואר, זאת המטרה של המשחק, לחלק דואר ולא לשמוע פחות בלבול המוח, להספיק לחלק דואר לכל האנשים בזמן ושלא יהיה לחס. בקיצור, אתה מבין? כי יש אנשים שיש להם דואר חשוב ואסור להתעכב, אסור להתעכב. כל הקטע שמעכבים אתכם, מתחילים לדבר איתך, מה נשמע, איפה היית 25-22 שנה, כי הבחורה שהייתה פה הייתה לפני 22 שנה, וכולם מנסים לדבר איתה, וכולם רוצים להכיר אותה, וכולם מה נשמע, מה קורה, מה נשמע, איך את עובדת, מה ממו, ובינינו אין זמן לדברים האלה, אנחנו צריכים להמשיך לחלק דואר, זאת המטרה. הנה אנחנו. היא דיברה עם אמא שלה בדיוק התקשרה, היא דיברה איתה, שמעתי את השיחה, לא משהו רציני, בקיצור, לא משהו רציני. בוקר טוב. בוקר טוב. כן. כן. השמש כבר שוקעת איך שאני רואה. צריכים להתחיל לחלק את הדואר. יש לנו משלוחים מצד ימין, יש לנו מאחורה ויש לנו משהו שם בתיזינבי. אני הולך קודם ימינה. אני הולך קודם כל ימינה, זה דבר ראשון. מישהו חופר פה עם הרדיו? מבחינת מזג האוויר, איך המזג האוויר, בלה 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 בלו בלו בלו. פה יש לנו מישהו, זה דבר ראשון, הבחורה. רגע, רגע, מוזיקה, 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 מוזיקה. רגע, איפה? אה, שם. רוורס קדימה, צ'יק צ'ק. זה הבחור הראשון שיקבל את הדואר על הבוקר, או שזה זריחה, או שזה שקיעה, לא יודע. מה קרה? לא נכנסתי בשום דבר, עד שקר. דבר ראשון, זה לצאת. קודם כל החבר'ה פה באזור הזה נחלק להם. הלאה. Hey, mom and dad have new neighbors. Ziegler, huh? Don't think they ever mentioned them. לא, אף פעם לא פגשת אותנו, מה, צריך לפגוש את כולם פה? מה, הדבר צריך להכיר את כל האנשים שגרים בכפר או מה? מה זה שטויות? אלה החבר'ה הראשונים. הלאה, קודם כל אלה, באזור הזה פה. יש פה עוד שניים. זה? לא, בשני. אין פה שום דבר כזה שאתה יכול להיכנס ו... אופה, היא מחכה לי כבר, נו באמת, נו באמת, היא תחפור לי, רגע, חכי שנייה, גברת. אני אחסום אותך פה. אז זאת עם החתולים. זאת עם החתולים עכשיו, תתחיל לשגע אותי, אני אכניס, אשים את האוטו כאן, לא להפריע לה. מה שאני לא צריך לדבר איתה. הנה, תתחיל לחפור. אוי, קראתי, מה קורה? איזה מקרה חירום? מה קרה, מיס ג'קסון? He's fallen ill, I think. One minute he was full of life, the next he, well, he just wasn't. ומה את רוצה שאני אעשה? אקח אותו לאנשהו? He's almost catatonic. Sorry, heard it when I said it. Please, Meredith, be a dear and take poor Mortimer to Mr. Mackey. He runs the bait shop by the lake. He'll know what to do. לקחת אותו לזה, בסדר? לא, לא, לא. לא, לא, לא. I'm sorry, but I don't think I can do that. Driving around living creatures is a little above my pay grade. I suppose rules are rules. אי אפשר לקחת אותו, אבל שתיהם היו... An exception for poor little Mortimer. לא, בוא נלך את זה. Alright. Here, little kitty. Come on. ניקח אותו. Wonderful. בעיקרון אסור לה לעשות את הדברים האלה, אבל בשביל החתול, בשביל החתול אין לי בעיה לקחת אותו. Bye, Meredith. See you soon, Mortimer. נראה אותך עוד מעט, מורטימר. לקחת אותו, אין שום בעיה, ניקח אותו לאיזשהו מקום, באגם משהו, הנה זה הסימן קריאה הזה. שים אותו כאן. או שצריך לשים אותו זה. אוקיי, נשים אותו כאן, צריך לקחת בסימן קריאה, אבל הוא יהיה לא האחרון, אבל הוא יהיה אחרי הדבר הזה, שעכשיו אני אעשה את הסיבוב, ואז אני אקח את החתול, שהחתול ייסע איתי פה בתוך הוון הזה, חם פה, לך תדע מה, מי מו, עדיף שאני אקח אותו כמה שיותר זריז. אני אקח אותו כמה שיותר זריז, כי לך תדע מה יקרה איתו.
אסור להסתובב עם חתולים, אולי יבוא איזה ביקורת או משהו, יראו אותי עם החתול ואז יהיה קטסטרופה. פה אני חותך ככה צ'יק צ'אק, נשים לו פה את המייל וניקח את החתול. אני עוד פעם חונה על המדרכה כי אין מקום אחר, הם לא שמו, אין פה אי. אין פה שום אי בשביל שאני יעמוד כמו שצריך. תן לי רגע לסדר את האוזניות. יאללה, בוא נשים פה את האימייל. את המכתב, לא אימייל. לא זה, לא זה, לא זה, לא זה. לשים פה בתוך הדואר, באימא שלך. פה. אחלה, בוא נלך לחתול עכשיו. ניקח את החתול צ'יק צ'אק, ואז נלך לקופסאות. קופסאות ייקח הרבה זמן כי הם חופרים. איפה אתה פונית? זה, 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 זה. סי, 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 סי. אחלה, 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 אחלה. עכשיו לחתול. ליד האגם יש איזה מישהו שצריך לתת לו את החתול והוא כבר ידע מה לעשות איתו. שום בעיה. אין שום בעיה. על, זה על הדרך גם חוץ מזה. הקופסה הזאת שם בסוף זה בצד השני של האגם אני מבין. וצריך לעשות ממש סיבוב סיבוב. קודם כל החתול, קודם כל החתול, אחר כך הקופסאות האלה מצד שמאל. קודם כל החתול. להיפטר מהחתול כמה שיותר זריז, כי אסור להסתובב עם החתול בתוך הזה, בתוך הוון הזה, לך תדחם שם וכל הדברים האלה שלא בלגן. הנה, זה פה. אוקיי. נחזיר את החתול, נביא את החתול, אחר כך תסתר גם להחזיר את החתול לאישה, או... טוב, מה לעשות? לסחוב את החתול כל היום אי אפשר. מילא אם זה איזה משהו, אוכל או דברים כאלה, אז אין בעיה, אבל לסחוב את החתול כל היום זה קצת לא הגיוני. אני חונה פה, אני יוצא מהרכב ולוקח את החתול, נכון? איך שאני מבין פה צריך לקחת את החתול. כן, יאללה. הבחור פה ידע מה לעשות איתו. יכול להיות שזה וטרינר, יכול להיות שזה מישהו שיטפל בחתול, יכול להיות שזה לא יודע מה. הייתי יכול להיכנס עם הרכב לכאן? וואלה, שאלה טובה. השאלה לאן עולים? לפה או לפה? בוא נלך מפה קודם כל. מה לא? נו, באמת, ידעתי. טוב, מה, מסביב צריך להיכנס? מה ההבדלים להיכנס מכאן, להיכנס מפה? יכול להיות ששם זה מחסן, הנה הוא. הדייג. או, כמה דגים תפסת פה. מיסטר מקי, אני יודעת שאתה מעלודם. אה, שאתה עסוק או משהו. כן, כן, מריטה וייס. תומאס קיד. הבת של תומאס. כן, כן. מה אני יכול לעשות בשבילך, תגידי, בבקשה. יש חתול, תעזור לו, תעשה משהו. Hi there, little fellow. What's your name? Apparently it's Mortimer. Well, pleased to meet you, Mort. He's a little sluggish. Has Millie been feeding him cupcakes again? וואלה, לא יודע. עוגיות בקיצור, מקווה שלא. Cupcakes? I hope not. Leave him with me, I'll put him on a diet today. טוב, מה. Maybe even catch him a fish if they're biting. With any luck, he should be up and running in the morning. לקחת אותו, נשמע טוב. אוקיי, כן. Thank you, sir. By the way, how are you? לא, אני לא שם אותו. I'm fine. You go back to running around that lake, Miss Weiss. Okay. Bye, Mr. Mackey. Bye, Mortimer. או שהוא התבאס שהוא נתן, או שהוא אמר לה תודה רבה, שיהיה לך יום טוב. החתול כאילו. לא, נתנו לו מצוין, אז אני בטח מחר נצטרך לקחת אותו. או שהוא יודיע לי, או יתקשר אליי, או משהו כזה, שהכל מוכן, ותבואי תקחי את החתול בקיצור. עכשיו יש את הקופסאות האלה מצד שמאל, ואחר כך בסוף היום זה הקופסה האחרונה שם, כי היא בצד השני. זה שהולכת מהר, אין הבדל בין זה לזה. היא קצת, קצת, קצת הולכת יותר מהר. טיפה, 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 טיפה. זה לא כל כך משמעותי. הלאה. כנסי. רוורס. וקדימה, מתחפפים לקופסאות. מתחפפים לקופסאות.
קודם כל אלה, ואחר כך הקופסה האחרונה בסוף היום זה כבר הקופסה שם, כי בצד השני של האגם. ואנחנו שילינג צריך לנסוע לשם. קודם כל הקופסאות פה שהן בעיר, שיק שק ניפטר מהם. יש פה אימיילים גם ויש פה קופסאות. רגע. ניכנס מהכביש הראשי. זה הכביש הראשי של המושב הזה. מושב או קיבוץ או מה שזה לא יהיה. עיר קטנה. פה יש מפרסים, אתה רואה, פה יש מפרסים כאן שאתה יכול להיכנס, להכנות את הרכב וזה טוב. ולמה הם לא עושים את זה בכל המקומות? אני לא יודע. הלאה, פה יש פה שתי דואר שאני צריך לשים וקופסה נראה לי לחלק. אני רגע אעשה פה ככה סיבוב, הופה, לא להפריע לאף אחד. אני אשים את הרכב פה. אני אשים את הרכב כאן, לא להפריע לאף אחד. זהו, צי. שמתי את הרכב כאן, לא להפריע לאף אחד, והכל יהיה בסדר. מה צריך פה? פה קודם כל לשים מכתבים, ועוד מכתב. שתי מכתבים צריך לשים פה. פה? או איפה? חבל שאי אפשר לעשות זום במפה. פה. אוהו, כמה מכתבים. פה מכתב אחד, ופה עוד מכתב, נכון? כן, יופי. Same handwriting as the one I delivered next door. I'm guessing party invitations? מה? לא הבנתי. שתי המכתבים לאותו דבר? מה, לא הבנתי. אולי יש להם שתי בתים, אולי הם קנו גם את הבית ליד של המשפחה, לא יודע. יופי, עכשיו קופסה ועוד דואר. מישהי מסתובבת פה, גברת מסתובבת? סטופ, לעצור. למה לעצור? או, פה יש, אתה יכול לשים את הרכב פה? רגע, זה כאן. אני אכנה פה עוד פעם לשים את זה לחנות צעצועים הזאת, או מה? מה זה? של פוסטרים? אני חונה כאן. 351, יש לי דבר כזה 351? יש לי קופסה 351, קופסה קטנה, מצוין, לא צריך לסחוב הרבה. זה מה זה? משהו של סרטים או משהו שמוכרים דיסקים, דברים כאלה. לא, חבית המוזיקות, גברת, חבית המוזיקות, בוא רוח הבא. יש לי קופסה בשבילך. יראו שזה דבר, מה אני יכול לעזור לך? כן, אני החדשה. Is that a compliment? Trust me, it definitely is. Well, thank you then. Name's Meredith, by the way. Meredith Weiss. Angie, Eastman. So, what brings you to Providence Oaks? מה זה משנה לך? הבאתי לך את הדואר. מה את חופרת? מה אכפת לך מה אני עושה פה? מה אכפת לך? אני גרתי פה וזה, אבל מה זה מעניין? למה אני צריך לענות לה? גדלתי פה בקיצור. Grew up here, and now I'm back to do my dad a favor. זה לאבא שלו. I've been here for 6 years. טוב, מה זה מעניין? מה זה מעניין אותי אבל? Didn't grow up here, came to do myself a favor. Touché, Mrs. Eastman. Miss. כן, מיס. לא. So your dream was to rent out videotapes? מה אכפת להם? אני לא מבין, חלום שמה חלום. More like a vision. Figured in a sleepy town like this, people don't have much to do anyways. Might as well watch a flick, right? Well, other than enjoy the scenery. Scenery, schmeary. Why stare at a boring lake when you can go to outer space and watch the Death Star get blown up? Maybe I should watch more movies. אני לא מבין, היא באה לחלק דואר. מה הם חופרים אחד לשני, אני לא מבין. Call me Angie. And here, someone just returned this, and it should be right up your alley. The postman always rings twice? My kind of humor.
Well, I don't know anything else about you, Mrs. Temporary Postal Worker. אני גם לא רוצה לספר לך. Miss. But touché, Angie. טוב, יאללה, לכי, נו. I probably won't get to it right away. Take your time. This isn't exactly the most popular flick in the shack, and there's plenty of choice regardless. Okay. Well, it was nice meeting you, Miss Angie. Same here, Miss Meredith. מה הקטע שהיא באה לחלק דואר והיא מתחילה לחפור עליו וכל הדברים האלה? אני לא מבין השטויות האלה, זה לא עובד ככה הדבר הזה. מישהו שבא לתת לך דואר, הוא צריך להתחפף כמה שיותר מהר לחלק דואר ולכת הביתה לנוח. יש לה את הזמן לדבר עם כולה, מה נשמע, מה קורה, בלה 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 בלו בלו בלו. זה קצת נראה לי חרטה הדבר הזה. זה בטח במשחק, כאילו הם עשו שיהיה קצת יותר מעניין לשמוע את כל סיפורי סבתא האלה. אבל בחיים האמיתיים זה לא עובד ככה. בחיים האמיתיים זה לא עובד ככה. אני אכנה לך פה את האוטו, בסדר אחי? אני אכנה לך פה שנייה את הרכב בשביל לא להפריע לכל הדברים האלה. יש לי פה חבילה ועוד חבילה אחת שם בהמשך וזהו. ואז החבילה האחרונה. להיום. וסיימתי את המשמרת. 17 דקות, בוא נזרי זה. פעם שעברה לקח 20 ומשהו דקות, כמעט 30 דקות. יאללה, עוד חבילה. ואז החבילה בצד השני של האגם, וזהו. להיום סיימנו עם המשלוחים. רגע, אני אכנס פה, למה יכול להיות שזה משלוח כבד או משהו כזה. אני אכנס לך בדיוק פה. בדיוק, בדיוק, פחות לסחוב, פחות לסחוב. זהו. בדיוק פה, פחות לסחוב. אופס, מה אופס? לא, לא, אני פה, לוקח את הזה, אל תדאגי. איזה מספר? 42. מה זה 42? 42. אה, זה משהו קטן, יופי. משהו קטן, עיגול כזה. מה זה יכול להיות? עוגה? דלין דלין, מקווה שאין אף אחד בבית. איזה פסה. Commander Grace, we have established communication with ground control. How do you wish to proceed? Tell them we've landed the rocket! Ground control, we have landed the rocket! הם אוכלים סרט שהם באסטרונאוטים, אוקיי. בואי פתחי את הדלת, אין לי זמן. Package for the Evans family? Just a minute. מה רגע דקה? Permission to explore? אין לי זמן למשחקים שלהם, הם משוגעים. בואי פתחי את הדלת, קחי את המשלוח. We're the Evans family. עושה לי מכס דם, אני משוגע. קחי, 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 תהי בריאה, מה זה דעת? אני לברוח מפה כמה שתי. Nice helmet, by the way. Why, thank you. מה זה הקסדה הזו? I actually modeled it on the Apollo 11 crew. אה, בסדר, אפולו 11, אוקיי. Wait, what? Meredith? Guilty as charged. I'm sorry. Who are you? מי את לעזאזל? For real? You don't recognize your old best friend when you see her? Wait a minute. רגע. Kate? Great. And now I busted my colander. I knew opening the door in this thing was a bad idea. לא, אל תגידי לי שעכשיו תקחי אותי למסעדות וכל הדברים. וואו. לא ציפיתי לראות אותך פה. That makes two of us. חשבתי עזבת כבר, חשבתי טסת לניו יורק או משהו כזה ואת פה עוד? לא, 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 פחות שאלות. You've lived in Providence Oaks all this time? Don't sound so surprised. But yes, I married Barry. Evans, I'm sure you remember our high school star quarterback. Mom! הנה, יאללה. Be right there, Commander Grace. Scanning for alien life forms. That's my little scientist back there. She's crazy about space travel, as you may have guessed. Even after the whole Challenger thing. טוב, לך ישחקי איתה נראה לי, לא? אני אלך לעבודה שלי. Sounds like you're doing great. I'm happy for you. Well, obviously a lot can happen in 22 years. So... הזמן אף. יאללה, הזמן אף וזהו. Time flies. So, I heard you were back in town for a while. כמה היא חופרת? מה זה? אין לי זמן לזה, אבל אין לי זמן לדיבורים האלה. רבק, זה לא הגיוני. kitchen caught fire so your uncle Stan is going to have a field day אני לא מאמין לדברים האלה זה חרת אנחנו שלי כל הדיבורים האלה מה נסגר אין לי זמן לדברים האלה צריך להביא את המשלוחים ולכת הביתה למה אז זה חרת תחשוב שהיא עובדת עכשיו משמונה בבוקר משבע בבוקר למשל אז אתה מתחיל משמונה עד קבלנות כאילו ברגע שהיא מחלקת את כל הדברים האלה היא מסיימת לעבוד we'll see
כל הקטע פה זה לסיים לעבוד כמה שיותר מהר, ושיהיה לך יום זמן פנוי. עכשיו משבע, היא באה ומתחילה לחפור עם כל האנשים האלה, היא יכולה למשוך את זה עד 5-6 בערב. מה ההיגיון, אני לא מבין. אבנס! היא קצת בעייתית, לא יודע. קומנדר גרייס, hold up! You'll never guess what I just found. You can say that again. זה קצת חרטנה אחוז שלי, כאילו בשביל הבחורה הזאת, זה קצת חרטנה וזה טיפשי רצח. כי היא מבזבזת את רוב הזמן שלה לדבר עם אנשים. או שמשעמם לה בחיים, לא יודע מה, ואין לה, מה, אין לה תעסוקות, והיא מעדיפה לדבר עם אנשים כל היום פה, לעשות משלוחים ולדבר עם אנשים, או שפשוט, לא יודע מה. היא יותר מדי נחמדה. והיא רוצה לדבר עם אנשים, לא לבאס אותם. אני מזמן כבר הייתי אומר לה, לא, חבר'ה, אני יש לי משלוחים, ה-20 שנה לא ראינו, כן, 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 ביי, להתראות. שתי דקות מדבר וזהו, ביי, לסיים כמה שאתה אמרה את יום העבודה. למה להתעסק עד 5-6 בערב פה? זה קצת דפוק בשבילה. זוזו, זוזו, מסתובבתי פה בכביש, זוזו. אתה רואה, היא צריכה עכשיו לנסוע לצד השני, היא צריכה לנסוע לפה, לשם, אין זמן לדיבורים. אני לא מבין איך היא מדברת כל כך הרבה עם אנשים פה. זה מוזר, אחוז שני בקטע הזה. היא סתם מגדילה את יום העבודה שלה ב... לא יודע, בשעה, כמה שעות אפילו. כי אתה חושב, מדברת עם מישהו 10 דקות פה, 10 דקות עם עוד מישהו, 5 דקות פה, 20 דקות שם, וזהו, הנה, שעה עברה כבר. במקום לסיים ב-4, אתה מסיים ב-5. ולך תדע, יהיה פקקים. אז זה קצת דבילי הדבר הזה, לא יודע. אני במקומה, עוד פעם, 2 דקות, 3 דקות דיבורים, וזהו, פחות אפילו. לא זורם יותר מדי, 2 דקות דיבורים, וזהו, ביי, מה נשמע, מה שלומך? כן, הנה, שנתיים לא הייתי פה, הכל טוב, זהו, ביי. אתה רואה כמה היא צריכה לנסוע? עכשיו, אם היא לא הייתה מדברת עם החברה שלה כביכול הכי טובה, היא כבר הייתה שמה. אבל, היא דיברה איתה, והנה אנחנו נאחר עכשיו לקופסאות. נאחר עכשיו לבחורה האחרונה שאנחנו צריכים לעבוד לה את המשלוח. מזל שהשמש לא שוקעת פה, ומזל שהתנועה פה היא דלילה. אתה חושב שיהיה פה תנועה עכשיו חריפה? מלא אנשים, זה סכר? Used to think our Spanner Dam was okay. Just as big and famous as Hoover Dam. Da, Hoover Dam זה הכי מפורסם. היא ראתה את זה, היא חשבה שזה יותר מפורסם כמו זה, ואז היא ראתה את ה-Hoover Dam הזה, והיא אמרה, לא, זה חרטה. מה שיש לנו פה זה חרטה. Hoover Dam זה הסכר נראה לי הכי גדול שנמצא בארצות הברית. איפה הכניסה פה? רגע, חבר'ה, טעיתי בכניסות. השאלה, כמה המפה הזאת פתוחה? כאילו, כמה אני יכול לנסוע פה? ממש הרבה, או... זה משהו קטן כזה? מה זה? זה נראה כמו מלון. לפחות יש פה חנייה בשפע. נחנה פה את הרכב, קודם כל. למה אני חונה ככה? רגע, קודם כל צריך לחנות כמה שתראה, כי זו קופסה גדולה. אני אחנה ממש ככה פה. זהו. כמה שיותר קרוב, בשביל לא לסחוב יותר מדי. אתה מבין? אתה בדיוק פה במדרגות. אתה לוקח את הקופסה כמה שיותר זוויות. מי שרוצה להיכנס, שיכנס מהצד ההוא. זה המלון. או, עכשיו זה התחיל לחפור לי הבחור. הוא משחק Hello, במשחק sir. הוידאו, יופי. תעזוב את המחשב, יחמר, תעזוב את המחשב, היי. הלו, תתעורר, מישהו בבית? זה הדואר. מה זה? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? If you could just accept the parcel and let me be on my way. נו, כבר, יחמור, יאללה. מי זה דבר משחק? Is that a parcel for me? יד טבע, יאללה. No, it's for Bigfoot. You can just put it on the counter. יופי. זהו. עזבי אותו. זהו, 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 זהו. תשחרר אותו, תשחרר אותו. אתה רואה שהוא עסוק. זהו, יאללה, ביי. זה בן אדם שוואלה הייתי זרוק לו את הקופסה הזאת על הראש. וואלה הייתי זרוק לו את הקופסה הזאת על הראש. במה אחד דוגרי. זה בן אדם שהייתי זרוק לו את הקופסה על הראש, וזהו, בלי דיבורים יותר מדי. דופק לו את הקופסה פשוט בראש, וזהו, ביי. משחק באמצע המחשב, בא דואר, לא מדבר בכלל, לא מתייחס, מה זה האנשים האלה? גועל נפש.
עכשיו אני צריך להתחפף לבית, יאללה. בעיקרון זריז, 26 דקות. בערך כל, כל הסיבוב פה לוקח חצי שעה, אתה מבין, אם הייתה מדברת פחות ודברים כאלה, זה היה חוסך. חצי שעה עבודה ביום, יחסי זה סבבה. השאלה כמה היא מקבלת כסף על כל החצי שעה הזאת. חצי שעה לעבוד ולקבל כמה משכורת חודשית של 5,000? וואו, לא אחלה דבר. פצצה. יש לך את כל היום פנוי. 4,000 שקל פה בשביל המקום הזה, זה נראה לי סבבה ברצח. אין לך פה הרבה מה לעשות. יחסית נראה לי הכל זול פה. חצי שעה עבודה לקבל 4,000? פשי, בוא נזה קטלני. שווה רצח. שאלה כמה היא מקבלת, או שהיא מקבלת גלובלי, או שהיא מקבלת על כל משלוח, לא יודע איך זה עובד. אם היא מקבלת למשל 50 שקל על כל משלוח, כמה משלוחים היה פה? לא, לא יודע. לא יודע אם זה שווה כל כך. מה זה? חבל שאי אפשר להגדיל את המפה, בקום אני צריך לקחת פה שמאלה. זה עכשיו מתחפפים לבית. מתחפפים לבית וזהו. נוסעים לאט לאט לבית. למה הסאונד כמו שאני נתקע? אני לא מבין. כאילו הסאונד נתקע לשנייה כזאת, לא יודע. איפה הבית שלי? קודם כל על המייל, להשאיר פה את הרכב, ואז זה. אני אחנה פה בצל, בשמש נראה לי לא טוב. אבל בעיקרון יש האוטו לבן, ככה שהוא פחות לוקח אחרי זה. נשים פה. רגע, צריך לתפוס על חניה אחת. לא יגידו, את לא יודעת לחנות, אחר כך התחילו לצאת עליה, בחורות לא יודעות לנסוע, בחורות לא פה, בחורות לא שם. זהו. לא יספרו סיפורי סבתא. זהו, סיימתי. יום העבודה נגמר. חצי שעה של יום עבודה, ולא יודע כמה היא מקבלת. זה כל הקטע. כן. נראה את זה, וזהו. נעשה סייב. Meredith, hi. Oh, hi, Steve. How are you? Busy as two peas. Added 87 is really getting there. Hey, listen, you've got plenty of time, right? כן, כן. מה? יש לי הרבה זמן? אתה רוצה להיפגש כאילו מה? I guess, but that's nice for a change. Awesome, I need a favor. I sent a bunch of files your way. איזה טוב. It's the retail pitch for Added 87. It's good, but not great. It needs your magic. Do you think you can add it? מי זה הדבר הזה? לא הבנתי. מה הוא רוצה? לא, אני לא. I'm not sure. How many pages are we talking about here? לעשות לעריכה בדפים? There's also an instruction booklet. Can't be more than 100 pages. מהדפים? מה, אתה דפוק? I can just send it to your post office, right? לא, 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 לא. לא, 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 לא. Yep, can't miss. לא, אין אבל תשובה אחרת. כל הקטע שאין תשובה אחרת. למה שאני צריך לעשות את העבודה? כמה הוא משלם דבר ראשון? מה זה? מה זה טובה? יש לו מטוס ואני צריך לעשות לו את העבודות? מה זה שטויות האלה? מי זה בכלל הבן אדם הזה? וכמה הוא משלם? מה זה לעשות טובה? למה אני פה עובד חינם? מה לעשות? לראות, הכל נשאר בבית. נעשה את זה. נשאר בבית ולקרוא ספר. נו, שתהיה קצת חכמולוגית, לא יודע. כל החכמולוגים שותים, שותים. כל החכמולוגים קוראים ספרים. The Countess and the Carpenter. Chapter 1. A more disastrous entry. מי, עכשיו הוא יקרא לי את הספר? הבנת. טוב, בקיצור עד לפה. אני אעשה סב, שהוא יסיים לקרוא לי את הספר, את כל הבלבולי מוח האלה. אני אתחיל כבר בפעם הבאה, אז אני אעשה סב וזה. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.